המסמך הקיים כיום, מסמך רוח צהל הוא נקרא, בין היתר, בסעיף של תואר הנשק, כתוב שם גם, החייל יעשה כל שביכולתו למנוע פגיעה בחייהם, בגופם, בכבודם וברכושם של האויבים שלנו. זאת אומרת, חלק מהתפקיד של צהל הוא לשמור על חייהם של אויבינו. ככה בקוד של צהל. זאת רוח צהל. איך אתה היית מנסח את הסעיף הזה? אני בכלל לא הייתי עושה קוד אתי לצהל. יש כבר, יש את החוק הבינלאומי שהוא מגדיר מה מותר ומה אסור. מדינת ישראל ימצא את זה, זה לא שהיא לא ימצא את זה. ימצא? ודאי. אז הרי כל הזמן עכשיו במלחמה הזאת ראש הממשלה והרמטכ"ל אומרים, כל הזמן חוזרים, הם מדגישים את הנקודה הזאת, אנחנו פועלים על פי הדין הבינלאומי של כל מה שקשור למלחמה, בסדר גמור, תפעל על פי הדין הבינלאומי. אני רוצה לחדד את הנקודה הזו כי היא חשובה ביותר, היא ככה צפה מבין הדברים. אתה אומר, רגע, מה אנחנו צריכים לייצר עכשיו כל מיני תורות אתיות חדשות? יש את החוק הבינלאומי שמדינת ישראל נמצא אותו, החוק הצבאי בעת מלחמות, כללי המותר והאסור. הבא ניקח אותו, כל חייל יקבל אותו עם גיוסו והוא ייבחן עליו, תקרא ותדע אותו, והנה יש לנו קוד אתי משוכלל שמקובל על כל מדינות, אני יודע מה, הרבה מאוד מדינות בעולם. רוסיה הוא לא מקובל. נכון, יש חוק, תציית לחוק. אחלה רעיון בעיניי. זה הכל. למה אתה צריך קוד אתי מיוחד לחיילים? מה זאת אומרת? עכשיו, מה שאתה רואה בעצם בקוד הזה שהוא סותר את מטרת המלחמה. פשוט סותר את מטרת המלחמה. הרי מה אתה בא לעשות במלחמה? להרוס את האויב שלך. מי זה האויב שלך? מי אמר שהאויב שלך הוא רק זה שמחזיק נשק? זה לא מה שהחוק הבינלאומי אומר. החוק הבינלאומי אומר, במצב של מלחמה, כל אזרח הוא אויב. ככה החוק הבינלאומי אומר. יש מגבלות. לא, אתה לא הולך ועכשיו גם החוק הבינלאומי מגביל אותך. אז בסדר, תפעל על פי החוק הבינלאומי. אוקיי, נקודה חשובה ביותר. מה הצבא הכי מוסרי בעולם? מתגאים לי כל הזמן בצבא הכי מוסרי. למה אתה רוצה להיות מוסרי? למה, מה אנחנו חוזרים עכשיו לתואר הנשק? מה זה המושג הזה בכלל, תואר הנשק?